מי ידאג למסכנים? מי ידאג לכוללים? מי ידאג לאברכים? אתם יודעים רבותיי, תחשבו על זה, אתם יודעים, השנה 10,000 אברכים עזבו את הספסל והלכו לעבודה. אתם יודעים כמה אברכים אליהם מה לאכול? זה המגמה שלהם. מה הם עשו בהתחלה? הלכו לפרק להם את מה? לפרק להם את כל העניין של, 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 של המעונות. למה? אם אתה לא עובד ואשתך עובדת, לא צריכים שתיכם לעבוד. למה? הם רוצים להוציא אותם מהתורה. שמעתם את הברקוביץ' הזה? היה שחקן כדורגל, חבל שלא נשאר שם בתוך השער. בושה וכלימה. מה הם עושים הדתיים האלה? שהתביישו להם? מה אתה זורק עלינו זבל? תגיד לי, אתה עושה חצי ממה שאני עושה? תבוא, תעמוד מולי. חצי ממה שאני עושה, אתה עושה? אתה יושב איתי בשלומי בית עם אנשים? אתה יושב איתי עם נרקומנים שאני מוציא אותם מהזבל? אתה יושב איתי לראות מה אני לקחתי בחורים מהזבל ועשיתי מהם בני אדם? אני מקבל שקל מהמדינה על זה? אתם אומרים שאני לא תורם כלום? עליי אתם מדבר? מי אתם בכלל? תתביישו לכם! קצת בושה בפרצוף! לפחות עם... איך... באיזה שנאה... אתמול שמעתי ברדיו אחד מדבר. כן! אתם צריכים ללכת לעבוד, אתם צריכים ליבה, אתם צריכים זה. אנחנו השמאל, אנחנו נחליט, אנחנו... תגיד לי מה זה כפייה חילונית? אתה תגיד לי מה לעשות בחיים שלי? אני רוצה לעבוד את השם, יש לך בעיה? לא, אתם לא עובדים, אנחנו צריכים לפרנס אתכם. אתה מפרנס אותי? מה נותנים לבחורי הישיבות? 300 שקל לבחור ישיבה ולברך המעבריך 600 שקל. איפה הכסף שאתם שמינים פקולטות? למוזיאוני? כמה התקציב של כדורגל בשנה? כמה מקבל חיים יבין בהגשת תוכנית רדיו? מישהו יודע? בחדשות. רק חדשות, אני לא זוכר, אז ראינו כמדומני 80,000 שקל בחודש. זה שהוא אומר, ערב טוב גאות, מגיד לי על מה ועל מי. בוא אני אגיד את זה יותר יפה ממך, עם מוואל אני אגיד את זה. למה שאני לא אקבל את זה? למה? למה? בגלל שקוראים לך חיים יבין? למה אם אני אבוא ואתן שיעור ויתנו לי 4,000 שקל, כל המדינה הרי תקום על הרגליים. 4,000 שקל, נתנו לרב. תגיד לי, למה הפרצוף שלך, הדם שלך יותר אדום משלי? מה יש לך? למה הוא בא ביום העצמאות, שר 4 עשירים, מקבל 40,000 שקל? אם אני אבוא בתור רב, יתנו לי 10,000 רבותי, אני מבטיח לכם למחרת, כל המדינה עפה באוויר. 10,000, שעה שיעור, אני מה? מה הוא ביבי? הלו, תגיד לי. מה ההבדל ביני לבין ההוא בשער הלך ועשה 10 במות בלילה, יחזר הביתה עם 1.5 מיליון, על מה ועל מי, בגלל שהוא יודע לזמר? איפה היגיון יש בכל זה? תגידו לי, אתם רבותיי, כמה כסף משלמים לשחקני כדורגל, לשחקני כדורסל, שחקני רכש? אמרתי פעם, חרטה, קלק מכבי תל אביב, כולם שם קושים, אף אחד לא מתל אביב, הם אפילו לא יהודים, מכבי תל אביב, מכבי אוגנדה. ניצחנו! מי ניצח? כושים ניצחו. לא זה, אנחנו, איך זה? צריך ללמוד הלכות. תלמד הלכות קניין. אם גנית אותו, אז זה נהיה שלך. נהיה שלך שייך לתל אביב. תל אביב, מכבי תל אביב, חזק ברוך ניצחנו. רפואה שלמה, רפואה תלב ושפואה תגבו דרך כל חולי העולם. שאם נפלו על השכל שלהם, רבותיי, זה לא הגיוני. אין שום היגיון בכל השטויות שלהם, ועל מי הם באים? על כבשת הרש. לא, הם מקבלים 800 שקל, הם מקבלים 300. תגיד, אתם רציניים? נתנו לערבים 53 מיליארד, רבותיי, זה תקציב של ישיבות ל-60 שנה. ל-60 שנה. להחזיק את הכל. מטורף!